שלום חברים, שוב אתם נפגשים איתי כאן, נחום קהל, אני מורה דרך. רגע עצוב בתצפית נוף מדהימה. אני לא נמצא בשוויץ, אבל כן במקום דומה, שוויצריה הקטנה שלנו, כאן בארץ ישראל. מדהים, האוויר סביבנו, אוויר צלול ביותר, מגיע ישר ממרחבי הים, עשיר בחמצן של בוקר. הצמחייה סובבת אותנו, ירוקה מתמיד. אני רוצה לספר לכם על טרגדיה נוראית שלפני תריסר שנים פקדה את האזור. ולזיכרון אותו יום שישאר לנו לדורות הבאים, הקימו כאן אנדרטה, שתזכיר לנו כל פעם שאנו עוברים את אותו סיפור עצוב שהיה פה. האנדרטה נחנכה בשנת 2011, מיקומה מעל הסיבוב בכביש בו נלכד האוטובוס. בבוקר יום חמישי, 2 בדצמבר 2010, הועברה אזהרה מהשירות המטאורולוגי אודות סכנת שריפות בשל תנאי מזג האוויר קיצוניים. בסביבות 11 לפני הצהריים, לאחר תחקיר מעמיק, נמצא כי הכל התחיל ברשלנות. תחילת ההצתה ממערב לעוספיה, ממש פה, לא רחוק מפה, מערב לעוספיה. בעקבות גחל נרגילה, חגגו חבר'ה, לא נכבה כראוי בחורש היבש והדליק את תחילת הלהבות. כעבור כמה דקות מדריך טיסה חולף באזור, רואה את העשן ומעביר דיווח במקביל אליו, מתקבל דיווח נוסף מתושב עוספיה שעבר באזור. חשוב לציין כי סתיו 2010 יבש מתמיד. כל ניצוץ קטן היה מהווה סיכון לדלקה מיידית. במהלך אותו יום נשבו רוחות חזקות שליבו את האש. זו התפשטה במהירות כאן, סביבנו. האזור פה, אזור נחל חיק, שמורת הר אלון, כלא דמון, שמורת הר שוקף, בקיבוץ בית אורן, נחל אורן, ממש עד למטה לימין אורד, שזה ממש פה למטה קרוב. המיקום הגיאוגרפי רק גרם לאש להתלקח במהירות. אני עומד כאן ומרגיש את הרוחות חולפות. אתם בטח שומעים את זה גם בסרטון. הרוחות הן רוויות בחמצן. עוצם עיניים ומדמיין את אותם רגעים קשים שחלפו כאן לפני מספר שנים. 12 שנה סך הכל. גם עזה יש התפשטה במהירות, ובסיוע הרוח העזה, אותו רוח קדים, אנחנו קוראים להם השרקיה, שנשבה בכרמל ביום השריפה, בשל השריפה מתפשטת במהירות, הוחלט מיד על פינוי התושבים. אתם רואים פה במעלה ההר, ממש פה במעלה ההר, אחורינו ישנו בית כלא, שעל מנת לפנות את האסירים, חייבים תגבורת של סוהרים. אוטובוס של סוהרים יצא מרמלה לתגבר את הפינוי של כל האסירים פה מכלא דמון, שזה כלא פה למעלה, לכלא כרמל, שזה בדיוק פה למטה, ממש לפני הקליטה של כלא כרמל. האוטובוס עלה מצומת אורן, שזה מלמטה, לכיוון כלא דמון. באמצע הדרך ירדו אליו קציני משטרה, אמרו לו להסתובב בחזרה, לרדת איתם לכיוון מערב, לחזור חזרה. אמרו לו סכנת נפשות יש פה. הרכבים התחילו בירידה, אבל לא הספיקו להתקדם יותר מדי. האש השתוללה סביב הכביש, חסמה את הדרך. האוטובוס החל לחזור ללמעלה, חזרה ללמעלה ברוורס, אבל בעיכול הזה האש התפשטה גם מאחור. האוטובוס נלכד ונשרף באש. 37 מבין 40 נוסעיו נספו. רובם צוערים של הקורצינים של שירות בתי הסוהר נספו. באסון הזה נספו גם 3 כבאים. אחד מהם נער, בן 16 סך הכל, אלעד ריבן, מתנדב. נהג האוטובוס גם נספה. 3 קציני משטרה, ליאור בוקר, אהובה תומר, יצחק מלינה. שהם ניסו סך הכל להציל את האנשים באוטובוס הבוער בעזרת מטוסי כיבוי ענקיים שהגיעו מחול. אני זוכר את אותו יום שכולנו צפינו בטלוויזיה, הגיע מטוס ענק, אווירון ענק, סופר טנקר.
ועוד עשרות מטוסים במסוקים ששפכו פה 9,000 טון מים עם נוגדני בעירה ומי ים מלוכים שהם אספו מהחוף מולנו. במקביל היה פה חוויה נוראית של העשן. השריפה הנוראית הזאת נמשכה 5 ימים מלאים. 25,000 דונם של חורש, מיליוני עצים שרופים, 250 מבנים, נזקים גדולים לחי, לצומח, כל הזוחלים שהיו פה, כולם הוכחדו. לזכר הנספים האלה הוקמה האנדרטה הזאת שאתם רואים. אותה אנדרטה שמזכירה לנו, חבר'ה, אם הדלקתם מנגל במקום שמותר בלבד, בסיום להקפיד לחבות עם מים עד שאחרון הגחלים קווה, וחייבים להקפיד על הבטיחות. היי, סיפור עצוב, סיפור כואב. אני יוצא מפה במחשבה אחת, שיש ללמוד איך להתנהג עם הטבע היפה הזה. אז חברים, להתראות בעוד טיולים איתי, נתראה באתר הבא, ותזכרו, לשמור על הטבע. אם נדע לשמור עליו, הוא ישמור עלינו.